מדינת מרוקו שוכנת בקצה צפון מערב אפריקה. זוהי הארץ היפה, הקסומה והאקזוטית ביותר ביבשת השחורה. כי יש בה הכל. חום אנושי ומסביר פנים, אוכלוסייה רב גונית עם פולקלור עשיר ומרתק, שווקים ססגוניים, מבוך סמטאות מדהים לצד בנייה סופר מודרנית, שילוב שאין כמותו בין מזרח ומערב. והנופים אין כמותם בכל העולם. מהמגוונים ביותר שיש. הרים מושלגים בכל השנה לצד דיונות סהרה, המדבר הגדול בעולם, נבי מדבר ונאות דקלים אדירי ממדים לצד יערות ארזים, מפלי מים מרהיבים וברקע שמורות נוף בתוליות. כל אלה עושים את הטיול במרוקו לפנטזיה וחוויה מרתקת, ובמיוחד לתייר הישראלי והיהודי, ובגדר חובה לראות ולחוש מקרוב את העושר התרבותי וההיסטורי שלנו, ולא רק את הצד הקולינרי עתיר התבלינים. קזבלנקה הגדולה בערי מרוקו. עיר ללא הפסקה ובה פיתוח ותנופה מערבית מתמדת, וזאת מבלי לשכוח את כור מחצבתם, האסלאם. זהו מסגד חסן השני הגדול בעולם ומן היפים שיש. שווקים ססגוניים ונקיים כמו זה בחובוז וכיכרות יפות. ובה משתמר היטב הצד היהודי. זהו בית הכנסת בית אל המפואר ביותר בכל אפריקה, ובית ספר יהודי יחיד מסוגו בעולם, ובו לומדים באופן נדיר יהודים, מוסלמים ונוצרים ביחד באותה כיתה, על פי תוכנית לימוד יהודית. רבת הבירה המעתירה ובה הארמון המרכזי של המלך. המוזולאום ובו נחים אחר כבוד מלכי השושלת, ומולם משתרע מנהרת טור חסן המפורסם. הגרב מוכר המים הססגוני, ובצד העתיק לחוף הים שוכנת העיר העתיקה מבני שבטי העודיה הקדומים. ים כחול ומזמין, ושטיחי רבת, ומעל מפקחים על מלכת התביעה הזאת, המלך חסן השני ואביו, מוחמד החמישי, זכרם לברכה. החדש נקרא עדיין בצפון המדינה, מקנס והכניסה אל חומות המלך היהודי וקומץ היהודים, ובו מקריאים לנו מתוך מחברת עתיקה את פאר אברהם. זה בניין של 100 שנה, היינו 20,000 יהודים, היו הרבה משפחות שהיו עניים. באב אל-מנסור, זכר לתפארת העיר שהייתה בירה וכונתה ורסאי של מרוקו מול כיכר השוק המרכזי, ומכאן לפס השכנה. פס היא העיר הכי מיוחדת במרוקו ובעולם כולו. שמאלה. ברגעים האלה נמצא כאן ממש מעבר לקיר הזה, וזה לא דבר כל כך תדיר, זה דבר נדיר. הוא מגיע לכאן פעם בשנה, ועכשיו במקרה המלך מוחמד השישי נמצא כאן לביקור בעיר פס. בית העלמין היהודי המפואר והמסודר מוצב כבר בכניסה לעיר העתיקה, ובו בולט קברה של הצדקת הצעירה והיפה לאלה סוליקה, שנרצחה על קידוש השם לאחר שסירבה להתאסלם ולהתחתן עם בן המלך. במתחם בית העלמין מוצב היום מעין מוזיאון בבית אם הבנים, ובו אוסף תמונות ומזכרות מימים רחוקים של בני הקהילה היהודית. שער בוז'לוד מוביל פנימה אל סבך הסמטאות והשווקים. וכאן התגורר הרמב"ם שברח מספרד ב-1160. ריח שמן הברדים מוביל אל חנות כלי הבית, אחד מיני רבים. هذه ديال الحديد كلها وهذا كنقولوا النحاس الحقيقي النحاس المزيان 3 ايام 4 ايام ديال الخدمه في هذه السينيه كنصاوبوا الفورما غير بهذا المارطو ديال الخشب. ואל הריחות העזים של מעבדי האורות בשיטה מסורתית בבורות ספיגה מיוחדים. וזו התוצאה, תיקים חגורות באור רך וגמיש.
פס בלילה מודרנית ומטופחת ובה מזרקות יפהפיות למחביא. זה הזמן לחפלה בערב פולקלור פאסי טיפוסי. קרוב לפס ודרומה ממנה עיר הקיץ המטופחת איפרן, שוויץ של מרוקו ובה פסל האריה המפורסם. באזור איפרן, אתרי סקי ויערות ארזים ומאיפרן המושלגת עוברים כמעט בבת אחת אל שולי הסהרה, וברקע משגיחים מעל הרי האטלס המושלגים תדיר. בדרך אל המדבר נחשף האגם הגדול שנוצר עקב סחירת אפיק נהר הזיז. ממש לפני טיול קסום במיוחד בג'יפים ועל גבי גמלים מעפילים אל הדיונה הגדולה לראות את יפי הזריחה בסהרה הכי קרוב שאפשר. ובכך אנחנו מחכים לדבר הגדול ביותר ביקום להתעורר, וזו השמש. כאן בשולי מדבר הסהרה, ממש צמוד לאלג'יר בחולות מרזובה. והנה בארות השרשרת, הפוגרו, שיהודים ככל הנראה חפרו לניקוז מי שיטפונות ולשרוד במדבר השכון. זהו עמק הטודרה. כפר טודרה לא קיים למרות השיר של יהושע סובול שמספר בעזרת שלמה בר על הילד שמלמדים אותו א' ב' באותיות של דבש, וכך היה לומד את הא' ב'. זהו עמק הטודרה, יפה? תסתכלו. 15 קילומטרים של אפיק נחל מדהים ביופיו שמוביל עמוק אל תוך הקניון הגדול. טודרה. ובקניון הטודרה הנעים והלך הכל רובים את צמאונם במים הצוננים, כולל חמוריקו שהוביל לנו עד כה. שהוא בעצמו תדלק קצת מהמים הטהורים האלה. בדרך דרומה אין ספור מאובנים מכל הסוגים ועוד תופעות טבע כמו זו, הפטריה הענקית הזו. אחרי לינת לילה, בעיר הסרטים מוארזזת ממשיכים אל קסבת עית בן חדו שהשתמרה מאות בשנים, ואל הגדיר דרך עמק הסוס הפורת. והנה הגדיר של החוף האוקיינוס האטלנטי, עיר תיירות מספר אחת במרוקו, עיר אירופאית לחלוטין. חוף חול הזהב שלה מתמלא תיירים כבר בשעות הבוקר המוקדמות. העיר הזאת נהרסה כליל ברעש האדמה ב-1960, ובין אלפי הנספים גם אחיה הבכור. אלה המדרגות החומות שנותרו מהעיר שנהרסה. זו העיר הגדיר העתיקה. בשעה 11:20 עדיין נמו את שנתם כל תושבי העיר, ובבת אחת ב-15 שניות רעדה האדמה והכל קרס ונהרס. זה מה שנשאר. השכפים מובילים אל מוגדור היא הסווירה, ובדרך מיליוני עצי ארגן הייחודיים רק למרוקו ולאזור הזה. מהם מפיקים את שמן הארגן היוקרתי בעולם, והפועלות הן העיזים השחורות. מוגדור עיר נמל ציורית ורוגעת, עיר השכפים הדגים הטריים, עבודות האומנויות של עץ הערער וקברו של הצדיק המפורסם רבי חיים פינטו. ביום ההילולה צילמנו אלפי מבקרים שבאו להשתטח על קברו ולהדליק נרות לזכרו. מרקש, העיר האדומה, היא גולת הכותרת של הטיול במרוקו. זו כיכר ג'מע אל-פנא המפורסמת בעולם, ובה דוכני פירות, מעגלי מופעי רחוב, מאלפי נחשים וקופים, מגידי עתידות, שחור, קוסמים ומעוננים, ציירות חינה על כף היד ליופי, מזל וברכה. וגם זמרי בית שמנסים את כוחם בכל דרך אפשרית. מה לא עושים כדי להתפרנס בכבוד?
בחלק היהודי עבר מפואר של קהילה גדולה. זהו בית הכנסת העתיק במרוקו וביבשת כולה, שנוסד עם גירוש ספרד ב-1492, ומאז הוא פעיל. מרגש במיוחד לתקוע כאן בשופר, לאמור, אנחנו כאן, עדיין כאן. באזור המלח היהודי מרכז התבלינים העולמי, על פי שיטת הרמב"ם ובשיווק מקומי מאוד מיוחד, עם הסברים בעברית צחה על כל תבלין ותבלין. זה לא דיאטטי כמו TTBT, זה לא משלשל כמו הטיסני. זה השם שלו שורי של מנדרגורה, זה טוב גם למחזור הדם בשביל אנרגיה לגבר. אחרי 5 דקות פיצוץ. אחרי המולת מרקש התזזיתית נוסעים שעה אחת בלבד אל יום של טבע ונוף הוד קדומים באטלס הגבוה. זהו אגמון ניקוז שלגים ובו חיות בשלווה גם אילניות ירוקות. דוהרים בג'יפים חדישים אל ההר הגבוה במרוקו, הטובקל, למרגלות הכפר אימליל, כ-4,000 מטרים ומלוא העין, נופים עוצרי נשימה. לקינוח הטיול מסיימים בערב פולקלור חגיגי במיוחד בפנטזיה אצל עלי שליד מרקש. עשרות רקדניות מכל שבטי הברברים מקבלים את פניך, זמרים ומתופפים, וארוחת מלכים בטאז'ין מסורתי ומופע ענקי של רוכבי הסוסים והאקרובטים הנועזים, ולפינאלה בסוף, איך לא, רקדנית מפזזת בחדווה. מע סלאם. להתראות בארץ הפנטזיה הבלתי נשכח. זוהי מרוקו על קצה המזלג, לא מה שחשבת.